את הזמן ולהצטרף. אז אני אלעד ביננפלד, ואני יכול להגיד שאיפשהו נולדתי לתוך העולם הזה של קרב מגע, הגנה עצמית, קרב מגע היא שיטה להגנה עצמית. אני רוצה בהתחלה קצת, אני אציג את עצמי ומה אני עושה, מה הרקורד שלי, ו, ו, ואז נעשה איזה תיאום ציפיות קטן. אז ב-20 שנים האחרונות אני עובד עם ילדים, נוער, מבוגרים, מגיל 3.5-4 ועד אין סוף, כמה שרוצים לבוא ולהתאמן, ועם מגוון רחב של אוכלוסיות, בין אם זה במסגרת של חוגים אחר הצהריים, ובין אם זה אוכלוסיות קצה, ילדים ונוער ממסגרות של עמותות, מועדוניות, בתים חמים, כפרי ילדים ונוער, אלה שנקודת הפתיחה שלהם בחיים לא טובה, פשוט לא טובה. ואני עובד במקביל יחד עם משרד החינוך, יש לי את התוכניות החינוכיות שלי בתוך מערכת גפן של משרד החינוך, וגם ובעיקר אני משקיע בהכשרת צוותי ההוראה, מורים לחינוך גופני, ללמד הגנה עצמית בבתי ספר כקרב מגע חינוכי, וכל צוות מערך בית הספר איך לדבר את השפה כך שיהיה פשוט. אחד העקרונות של הקרב מגע הוא KISS, Keep it simple smart, אנחנו אוהבים את הפשטות ומנגד את היעילות. ועכשיו אני רגע אחד אגיד לכם שאני רוצה מאוד להתמקד בזמן הזה שיש לנו, פעם אחת בהגנה עצמית בסיסית, בתפיסה, בקונספט, ופעם שנייה באיך איך זה בא במגע עם ילדים בעצם. שזו הליבה של העבודה שלי, אבל אני חושב שזה התקשורת שלנו ביום יום, זה איפה שאנחנו הולכים זה כך. אז אני גדלתי ברחובות, בשכונה שנקראת שיכון הרוסים, שכונת מצוקה, ומה שאפיין בעיקר את הילדות שלי זה שהורה אחד, אבא אמר משהו אחד ואמא אמרה ההפך, בהקשר של האם מותר להחזיר, מה זו הגנה עצמית. אז אבא בא ואמר מסתכלים עליך לא יפה אתה מוריד אותו, ואמא אמרה אסור בשום פנים ואופן כי זו אלימות. ואני בתור ילד אפשר להגיד שקצת התבלבלתי, אבל מצאתי את הדרך שלי להתמודד ואמרתי אוקיי, אני לא מרים יד, אבל אם נגעו בי אז אני אוריד אותו. זו הייתה הדרך שלי בתור ילד להתמודד עם זה, ומצאתי לנכון, אני ממש רואה את זה בכל התקופה האחרונה, בעשור האחרון, שאני לא שונה כל כך. עוד משקי בית חוו את אותו דבר, שחור ולבן. אנחנו עם של שחור ולבן. לטוב ולרע. זה משהו שאנחנו לומדים לעבוד איתו, במיוחד בתקופה הזו. אז היו לי לא מעט מקרים של נגעו בי, ואז התגובה שלה הייתה מוגזמת. אם זה היה בתקופה של היום, היו בהחלט שמים לי תיוג של הילד האלים, הילד המגזים בתגובות שלו. ואז היה אירוע אחד, הייתי בכיתה ה', הגיע מחשב לבית ספר, אז לא היו מחשבים, ושיחקתי, וילד בא אחריי וחיבה לי את המחשב, ואמר לי, קום, עוף מפה, צורה לא יפה, מזלזלת. אני מאוד נעלבתי, ואני רק אפתח סוגריים, ואני אומר, הייתי ילד מאוד, לא הייתי מדבר, לקויות למידה, וכל מה שזה הביא איתו, וקמתי, לא ידעתי מה לעשות, אמרתי, טוב, לא נגע בי, אני לא יכול לעשות כלום, קמתי, כעסתי מאוד, לא ידעתי מה לעשות עם הכעס שלי, ואז כשהוא הצליח לשבור את השיא והוא צעק, יש, פשוט אימפולסיבית, באתי וחיביתי לו גם את המחשב, רציתי שירגיש כמוני. אז הוא הסתובב, הוא נתן לי מכה, ואני, זהו, נדלק האור, כי הוא נגע בי. הסתובבתי אליו ונתתי מכה מאוד חזקה, שבלי לדעת יותר מדי, נכנסה בשרפת, מפתח הלב, שנקרא,
הוא עף אחורה עם הכיסא והפסיק לנשום, ואני לא זוכר מה היה אחר כך, אני מאוד נלחצתי, אני רק זוכר שבאותו ערב אמא שלי חיבקה אותי והיא אמרה לי באוזן, נחשה לי יום אחד אתה תהרוג מישהו. וזה היה רגע שהפסקתי להרים יד, לא משנה מה קורה אני לא מרים יד, עוד פעם, שחור ולבן. ובחלוף השנים הפכתי להיות הקורבן, הקיצוני השני. הייתי ילד עם שיער ארוך, לא רואים כל כך, אבל זה היה, ואני גדלתי במושב תל שחר ולמדתי ברחובות, הייתה ההסעה של המועצה, והייתי מחכה כל יום אחרי הלימודים על ספסל, והיו עוברים חבורות של ערסים, וכל אחד היה מחמם ונותן לי את הסתירה לפנים, וזו הייתה תקופה מאוד מאוד קשה, שאמרתי, טוב, אני יכול לספוג, אני לא רוצה לעשות נזק לאף אחד. אז נוצרה הזדמנות וחזרתי ללמוד קרב מגע. ופה הרומן שלי בעצם הפך להיות, אני והקרב מגע זה אותו דבר. ולמדנו הגנת 360, הגנה בסיסית כנגד סתירה או חלילה דקירה עם סכין, אותו דבר בדיוק, פשוט. ובקרב מגע, שתבינו, יש עיקרון שאומר במינימום זמן צריך לתקוף. העניין הוא שאנחנו מדברים על מצבי סכנה. ואז זה בהחלט הגיוני, זה לגיטימי. בסוף האימון, המאמן אמר, לא תמיד תוקפים. לפעמים אני יכול לעשות רק הגנה, בלי לתת התקפת נגד במינימום זמן. אמרתי, רגע, הנה, לא חשבתי על זה, משום מה, הייתי ילד בן 15. הגיע הרגע, ידעתי שהם באים, נעמדתי מהספסל, הגיעו החבורה, קטן בחבורה מחמם את היד שלו, הוא מניף את היד בשיא העוצמה, ואני שם את ההגנה שלי ומרים את היד. והייתי בטוח שכל החבורה הולכים לקפוץ עליי, ואמרתי, כבר לא אכפת לי, אני לא יכול יותר. אבל הם לא קפצו עליי. משהו ששידרתי שם, כנראה עזר, והם כמובן איחלו לי הרבה ברכות, וקבעו אותי בכל הוטל ראשון כמה פעמים, והלכו. במשך שבוע הייתי בפחד, ישבתי מאחורי הספסל, היו שיחים, הייתי יושב בשיחים, קורא ממש ממש נמוך, ישיבה שפופה כזו, ועם גולה בגרון, מת מפחד שהתקרו אותי, עד שאחרי שבוע ראיתי אותם במקרה, והם ראו אותי ולא קרה כלום, וכל הפחד נעלם. ואחד הלקחים פה, אני עוד פעם פותח סוגריים, זה שכל המטרה שלנו, במיוחד כשהמצב קיצוני, בתקופה הזו, זה לנהל את הרגשות שלנו. זה בסדר להרגיש פחד, אבל הוא רק עוזר לי להיות ערני, לשים לב, להיות יותר חד ומפוקס, ולא משתק אותי. ומאז בעצם הקרב מגע הפך להיות החיים שלי, ובקרב מגע יש מספר עקרונות, שאותם אני רוצה לומר לכם כרגע, ואני מאוד מקווה, אני בטוח שתתחברו אליהם, כי זה פשוט. אנחנו אומרים שבקרב מגע אין חוקים. ולמה אנחנו מתכוונים? ואני מזכיר למצטרפים, קרב מגע זו שיטה להגנה עצמית. ואם אנחנו מדברים על הגנה עצמית, שימו לב שרוב מצבי הגנה עצמית הם לא מצבי סכנה. עוד הפעם, רוב מצבי הגנה עצמית הם לא מצבי סכנה. זה אומר שאסור לי להרביץ. ועדיין אני צריך להתמודד. ופה, זה הקושי הגדול, בטח בעבודה עם ילדים, ההבנה שלהם לאן ומה לעשות כשקורה מה שקורה, שלא נעים לנו. אז כשאנחנו אומרים בקרב מגע אין חוקים, אנחנו בעצם מתכוונים, שאנחנו מזכירים לעצמנו שהתנאים במצבי הגנה עצמית שלא נעים לי, לאו דווקא סכנה בכלל, התנאים לרעתנו, זה הכל. אנחנו מזכירים לעצמנו שהתנאים לרעתנו. ולמה? יש אלמנט של הפתעה, בין אם זה מישהו שרץ עם סכין, או בין אם זה פתאום מישהו בכיתה שזרק לי איזושהי הערה והעליב אותי, או מורה שהרים עליי את הכל, או אפילו בבית, במשפחה, מישהו אמר משהו בחוסר רגישות שאני נעלבתי ממנו. התנאים לרעתי, יש פה איזושהי הפתעה של אירוע, משהו קורה, ואני צריך להתמודד עכשיו. אם נדבר על מצבי סכנה, אז כמובן, אני לא יודע מי התוקף שלי, יש פה הפתעה, הרבה פעמים זה לא תוקף אחד, ריבוי תוקפים, יש לו אולי כלי נשק, מקל, דף, ועוד דברים שבעצם אני בעמדה נחותה, אם אני על הקרקע אני בכלל בעמדה נחותה, כי אני לא יכול לברוח,
ולברוח זה הרעיון, להיות הכי רחוק שאפשר מהסכנה. בעצם אלה מרכיבים, אלה קריטריונים שמרכיבים את הרעיון הזה של התנאים לרעתי, ועכשיו אני צריך להתמודד. הבנו שזה לא פייר, בשפה של הילדים, זה לא פייר. כמה פעמים אומרים את זה, זה לא פייר. נכון, הם צודקים. זה לא אנחנו לא מתווכחים איתם פייר לא פייר. סבבה, זה נכון. עכשיו, בואו נתחיל להתמודד. כשהבנו שזה לא פייר, בואו נראה מה אנחנו יכולים לעשות. ואז העיקרון השני בא ואומר, אסור הכל לא להיפגע. ומה הרעיון? לזכור את המטרה. מה המטרה שלי בהגנה עצמית? זה להיות הכי רחוק שאפשר מהסכנה. אם זו סכנה פיזית, מוחשית, ממש לחיים שלי, אני רוצה להתרחק. אז אם רגע תבינו את הרעיון הזה, כשמדובר באימות פיזי, במכות או בחלילה תקיפה מסוכנת, אני לא מנסה לנצח, אין פה מילה כזאת, אין פה, זה לא רעיון. כל הרעיון זה לאפשר לעצמי להתרחק. ואז אני צריך להגיב בהתאם למצב. אנחנו מחפשים את התגובה המתאימה. כי הרבה פעמים אנחנו נשמע את הילדים באים ואומרים, נשמע את הרבה פעמים מורים, או אפילו אנחנו ההורים באים ואומרים, אסור להחזיר. עכשיו, ההיגיון ברור למה אסור להחזיר, למה אנחנו אומרים את זה. אנחנו רוצים לא להחמיר, רוצים לעצור את ההסלמה. יחד עם זאת, מה הילד שומע? הוא שומע שהוא לא יכול לפעול להגן על עצמו, זה שחור ולבן. פיזית אני מדבר, ברור שהוא יכול לדבר. אגב, אמרו לי כל הזמן, תדבר, אל תרביץ. הבנתי את זה, לא הצלחתי לבצע. היכולות שלי היו שם נמוכות. אז ילד, זה לא עניין של אסור להחזיר. מותר לך להגן על עצמך, אבל בואו נראה מה מתאים למצב כדי לשרת את המטרה, לעצור את ההסלמה. זאת אומרת, והרבה פעמים אני שואל את הילדים, אם מישהו יורק עליי, אז אני יורק בחזרה? אז אומרים, לא, מה פתאום? רובם, יש כאלה שעוד. אבל אם מישהו נותן לי אגרוף, ברור שאני נותן לו אגרוף, אם מישהו דוחף אותי, גם אני דוחף אותו. שם הם נוטים להחזיר בדיוק אותו דבר מה שעשו להם, אגב, גם אנחנו מבוגרים, יש פה איזשהו משהו אוטומטי כזה שקורה. ואנחנו אומרים, רגע, שנייה, אם הוא נתן לי אגרוף ואני נתתי אגרוף, זה לא בגלל שאני מחזיר לו מה שהוא עשה, זה בגלל שזו הייתה התגובה המתאימה למצב. בהגנה עצמית, כשאנחנו נותנים מכה חזרה, זה כי אנחנו חייבים להקפיא את המצב. אם מישהו עכשיו מסכן אותי באיזושהי צורה פיזית, המכה שלי אליו אמורה לעזור לי להתרחק. אז זה בעצם מכת נגד כדי שאני אוכל להתרחק. אז אנחנו אומרים להקפיא את המצב, שהוא רגע אחד לתפוס את הפנים או את המבצע, ויהיה לי את החצי שנייה לעוף משם, כי אירוע אמיתי ברחוב זה כמה שניות, זה לא הרבה זמן, זה ממש לא הרבה זמן. ולכן כן מותר להרביץ, אבל רק שצריך, ואת זה צריך ללמד. פה בעיקרון השלישי, השתמשו בידע לפי הצורך. אני מזכיר, אין חוקים בקרב מדע, אין חוקים בעצם ברחוב, כי התנאים לרעתנו. זו נקודת הפתיחה שלנו. עיקרון שני אומר, עשו הכל לא להיפגע. זאת אומרת, לזכור מה המטרה שלי. אין לי מטרה לנצח בזירה ולעשות מטרה, או לזכות בנקודות, יש לי מטרה להתרחק. ולכן כל מה שאני אעשה, עיקרון שלישי, השתמשו בידע לפי הצורך. כל מה שאני אעשה צריך לשרת את המטרה. ואז, אם צריך, אני אתן מכה לנקודת תוקפה. אני, מבצע, פשוט. כדי שאני אוכל להקפיא את המצב ולעוף משם. אבל כתגובה אוטומטית, אני מדבר ברמה החינוכית, אנחנו רוצים לדבר ולדבר יפה כמובן, כי גם על פי חוק, אם אני אמרתי משהו במעשים שלי תרם להחמרה של המצב, אז אני לא יכול לבוא ולהגיד שעשיתי הגנה עצמית, אז אני צריך לדבר גם יפה, לכבד את הצד השני גם שהוא לא מכבד אותי, אני רוצה להיות יותר חכם פחות צודק, אני רוצה להגן פיזית ואני רוצה להתרחק. אלה 3 תגובות אוטומטיות שתמיד נרצה לבצע. לדבר יפה, להגן אם מישהו מנסה לתקוף אותי, לגעת בי אפילו, ולהתרחק. לא תמיד לתקוף. התקפת נגד היא לא אוטומטית חזרה. אני צריך להגיב באופן רפלקסיבי רגע אחד למה שקורה, להתרחק באוטומט, ואז חצי שנייה התאפסתי, ואז צריך לתת מכה, ואם לא, עדיף שלא, בוודאי.
כחלק מהיכולת שלנו לאזן את התנאים לרעתנו, אז אנחנו נקל לנקודת תורפה באמת, ואנחנו אפילו נשתמש בחפצים בסביבה הטבעית שלנו. כי יש פה עניין של מידתיות וסוג התגובה שלי, כדי שהיא תהיה מתאימה. עכשיו פה, מאוד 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 חשוב לומר, ואני מתנצל אם זה תופס חלק באולי חוסר נוחות מסוים. מה זו אלימות? תחשבו רגע. אני היום מסתובב, כמעט בכל מקום אני שומע זה אלימות, זה אלימות. זה, כמעט כל דבר אלימות. אני מבחינתי פשוט, keep it simple smart. אלימות היא תגובה מוגזמת ביחס למצב שקורה, מצב נתון, שהיא פוגעת במשהו או במישהו. זה אלימות. זה מוגזם ומישהו נפגע מזה. כי אם עכשיו אני התעצבנתי על כלום כביכול, ואני קם והולך בצורה מאוד הפגנתית, אז לא פגעתי באף אחד, הלכתי, אז אולי זה לא אלימות. אבל אם כן, עכשיו, יש לי כיתה, ופתאום הם מפריעים לי המון, ולא מקשיבים לי, ואני פתאום מרים את הכל חזק מאוד, וצועק על איזה ילד, אני אלים. אלימות מילולית, אני אלים. אולי לא אמרתי מילים לא יפות, אבל בהחלט הנמכתי מישהו. אז מה זה אלימות? ההבדל הזה בין הגנה עצמית לאלימות, אני פותר אותו בזה שאנחנו מחפשים את התגובה המתאימה. זה כל הרעיון, לחפש את התגובה המתאימה, ולכן מבחינתי שפת המכות היא לא אלימות. היא לא אלימות. ביחס למצב נתון היא יכולה להיות אלימות. אבל אני חוזר לילד שאני הייתי, שהוא ילד מאוד פיזי, אז ברור שאני הלכתי למכות. איזה ברירה הייתה לי, איזה בחירה הייתה לי. זו שפה. פיזיות היא שפה. איך משתמשים בזה? זה כל הרעיון, ולכן השתמשו בידע לפי הצורך. מאוד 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 רלוונטי. עכשיו, אנחנו לא מדברים רק על מצבי סכנה מול בן אדם. כשאני עובד עם ילדים בני 4, 3, 5, 6, 7, מה רלוונטי להגנה עצמית שלהם? אז יש סכנות בסביבה הטבעית. ילד קטן צריך להיזהר ממים חמים, חם קר, צריך להיזהר מרצפה רטובה. וכולנו צריכים, אבל צריך ללמד אותו את זה. כביש, מקום מסוכן, חשמל. זה הסילבוס של הילדים הקטנים. כשבגן ילד מציק לו, פה אנחנו גם צריכים להתערב, לכוון, איך לעשות את זה נכון לתגובה מתאימה. איזה פתרונות יש לי שיאפשרו את התגובה המתאימה. וחשוב לתת מספר פתרונות, לא אני נותן, אני יכול לכוון, נגיע לזה בהמשך, אבל אני לא אומר לילד אתה צריך, ככה עושים, אני לא אומר את זה. ואני אגיד לכם גם למה, זה מאוד מאוד חשוב, אני אגיד על זה אחר כך. יש ילדים שהם לא פיזיים, שהקוד הערכי שלהם כל כך גבוה, והרגישות שלהם כל כך גבוהה, שאם הם, גם במצב שהם צריכים לתת מכה, אם הם יעשו את זה, הם ירגישו לא טוב, הם ירגישו שהם עשו נזק, הם ירגישו רע עם עצמם. כל הרעיון בתגובה מתאימה, זה פעם אחת בצורה אובייקטיבית למצב, שנייה, מה מתאים לי כבן אדם? תחשבו על הילדים שלכם. אצלי יש לי את אדם בן 5.5 ודניאל בת 8.5, לא, אופי אחר לגמרי, אופי אחר לגמרי. אחד קל יותר כך, ואחד קל יותר אחרת. רעיון הוא תגובה מתאימה לא רק למצב, גם לילד, גם לנו כבני אדם. ולכן צריך מגוון פתרונות, או אפשרויות לפתרון, ולא לייצר ציפייה. הילד יבחר את הפתרון יותר מתאים לו. אני לא אגיד ככה צריך. ברגע שאמרתי פעם הבאה שמישהו נוגע בך, נראה לי שאתם תתחברו חלקכם במשפט הזה, פעם הבאה שנוגעים בך אתה מחזיר. מה זה הדבר הזה? ברור. אף אחד לא ייגע בך. אני מבין את הרגש. זה דבר שעולה. אנחנו רוצים להגן על הילדים. אבל אם הילד שלי לא יצליח לעשות את מה שאני אמרתי בצריך, אני הוספתי חטא על פשע. כי גם הוא חטף, גם הוא לא, התנאים היו לרעתו, וגם הוא לא צריך לעשות מה שצופה ממנו. אז אני מוריד אותו, ואנחנו לא רוצים את זה. ולכן, הדבר היחיד שאני מבקש כציפייה מהילדים, זה תעשו את הכי טוב שלכם. אתה מבין מה צריך? תנסה.
מי מכין אותנו להתמודדות עם המצבי לחץ האלה, מצבי הדחק? מי? החיים. בית ספר, הלוואי, זה הרעיון, זה מה שאנחנו מנסים לעשות מול מערכת החינוך. אבל, וההורים. ובדרך כלל אנחנו לא נוגעים במצבים האלה, וכשנתקלים בהם, התגובה שלנו היא שפור ולמה. נותר או אסור. ולכן צריך, לדעתי זה הדבר הכי חשוב. כי הערך העצמי של הילדים, כל בן אדם, כן? תחשבו על עצמכם, תזכרו בילדות שלכם, תזכרו גם בחוויות בחיים עכשיו, ביום יום. איך אתם מגיבים כשלא נעים? זה לפי דעתי הכל. מה אנחנו סוחבים איתנו ונפשית, מה יקרה לנו. כל הרעיון זה לכוון את תגובה מתאימה בהתאמה לילד. זה מה שאנחנו מחפשים. עכשיו, אני מאוד רוצה, שוב, פשטות. העקרונות, אני אתן לכם גם דוגמה, העקרונות הם לא רק למצבי הסכנה, עוד הפעם, אין חוקים, אסור כולו להיפגע, השתמשו בידע לפי הצורך. ואני אשתף אתכם. לפני שנתיים, אימנתי בבית ספר, כיתה מאתגרת קצת, ולא משנה, כולם היה ילד אחד שמפריע לי באופן מוחצן. לוקח תשומת לב, משאבת תשומת לב כזו, גורר את הכיתה אין, אי אפשר כאילו קצת להתעלם מזה. והיו כמה התמודדויות כאלה שלי מולו, של הצבת גבולות ואכיפת הגבולות, והכל בצורה כמובן מכבדת, אבל לא הצלחתי. ואז היה יום אחד, שיעור אחד, הוא הגיע באיחור, ישבנו דווקא בחוץ, והוא הצטרף בקולי קולות, ואמרתי לו, אתה מבין את היופי את המצב, אז בבקשה, הצטרף אלינו, תן לי להמשיך. הוא עשה דווקא. אז אמרתי לו את הדבר הבא, סליחה, נראה לי שאני חייב להתנצל בפניך. עכשיו, כל הכיתה הייתה בשוק, וגם הוא לא הבין מאיפה זה בא. ואמרתי לו, אני אסביר, ולקחתי חוט הגיוני מאוד, ותקשיבו טוב, אמרתי לו, אם אתה מגיע ומפריע לי, וכולם רואים שאתה מפריע לי, יכול להיות שאני עשיתי משהו שהעליב אותך, שפגע בך, שאני ממש מתנצל. אני אשמח שתגיד לי מה, אולי לא בפורום הזה, מול כולם, אחר כך אני אקרא לך בהפסקה, אני אשמח שתשתף אותי, כדי שאני אלמד, אני לא התכוונתי, אם עשיתי את זה, אני לא יודע. אז סליחה, הוא היה כל כך בשוק מזה, שהוא לא ענה, והוא ישב. עכשיו, אני לא חיכיתי כמובן הרבה זמן, כי הדברים האלה יכולים להחזיק דקה, 2, 5, 10, בשיעור שלם, אז כבר עשיתי שינוי והתחלתי לקחת את הילדים ולהזיז אותם מעט. אחרי זה כמובן עמדתי במילה שלי וניגשתי לה ודיברתי איתו, ואז הוא אמר, לא עשית לי כלום, אני מצטער. וזהו, מאותו רגע הוא הפסיק להפריע לי. עכשיו אני משתף אתכם בזה כי אני משתמש בעקרונות. מורה שעומד בכיתה, או אנחנו כהורים שעומדים מול ילדים, או כל מבוגר שעומד מול קבוצה, לצורך העניין, אם זה מול הילדים שלנו, לפעמים גם מול אחד. לפעמים התנאים לרעתנו, לפעמים אין חוקים, הילד שובר את הבית, מרימים את הקול, צעקות, טריקת דלתות, אין חוקים. ועכשיו אני צריך להתמודד שהמצב לא פייר. כי אנחנו כמבוגרים רואים את התמונה מן הסתם אחרת מהילדים, ההבנה שלנו קצת אחרת, יש לנו קצת יותר על הראש, במובן מסוים, כן? גם להם יש הרבה על הראש, ועכשיו זו נקודת הפתיחה שלי, ואז אני צריך לזכור מה המטרה, אסור כולו להיפגע, מה המטרה? מה המטרה שלי? לסמכות שלי, שהוא יקבל אותה, ראש בראש? לא, זו לא המטרה. המטרה צריכה להיות לצורך העניין, אני איתך, לא נגדך. אני איתכם, אני לא נגדכם. איך אני עושה את זה, תוך כדי שמירת הסמכות שלי והגבולות שאני מציב, זו בדיוק השתמשו בידע לפי הצורך. וזה התרגול, זה העבודה. ממש ככה. יש לנו איזושהי מודל הדרכה שאנחנו עובדים לפיו, אחד הדברים החשובים שם זה יצירתיות. יצירתיות, אני ממש רוצה להיות יצירתי באיך אני מעביר את המסר, ואני מתבסס המון על הכנה מוקדמת. כי זה לא חוכמה כשמתקילים אותנו בתוך אירוע. זה האין חוקים, הרי המצב הפתעה. עם הילדים שלנו או בכיתה, אנחנו יודעים לקראת מה אנחנו הולכים.
אנחנו ממש יכולים לדעת בדיוק מה יקרה. יש לנו איזשהו צפי לאור היסטוריה שקרתה. אז אנחנו יכולים לעשות איזושהי הכנה מוקדמת, להרגיע את עצמנו לפני שאנחנו נכנסים, ועוד דברים, לנווט ביניהם, כדי להשיג את המטרה. אוקיי? אז שימו לב שהעקרונות האלה, זה עקרונות להתמודדות תקשורת בין אישית. עכשיו, יש פה משפט מאוד חזק שאני רוצה להגיד, ואני מקווה שעכשיו יותר תתחברו אליו, או שתתחברו, אני אומר את מה שאמרתי עד עכשיו. התנהגות שלילית מגיעה מתוך צורך בהגנה עצמית, אוקיי? מישהו שהוא מתנהג לא יפה, או לא מותאם למצב, יש לו איזושהי מצוקה. אני אומר לכם, חד וחלק, מתוך כל הניסיון שלי, בכל המצבים הקיצוניים שהייתי בהם, הילדים היו במצוקה, וגם לפעמים מבוגרים. ולכן פרצה החוצה התנהגות שהיא לא מתאימה, שהיא קיצונית, שהיא שלילית. תשימו לב, הרבה פעמים, ורואים את זה בעיקר באירועים בבית הספר, אחרי שילד מאבד שליטה מגזים, אחר כך הוא מתנצל, הוא יודע שמה שהוא עשה זה לא בסדר. אם אנחנו זוכרים שהתנהגות שלילית מגיעה מתוך צורך בהגנה עצמית, אני רוצה להאמין שיהיה לכם, לי זה עוזר מאוד, יותר קל לגשת ולהתמודד. כי אז אני פחות לוקח אישי. עכשיו, הכל אישי, זה אני מולו, ברור שאני לוקח אישי, אבל אני רוצה להתעלות על עצמי, ולא סתם להכיל את המצב. אני לא רוצה לקחת אישית אלעד. יכול להיות שאותו ילד, עכשיו גם זה הבן שלי, יכול להיות שוב, מישהו זר, חיצוני, לא זר, איך שלו, או מה שלו, מורה שלו, יכול להיות שלכל מורה הוא היה מגיב כך. אצלנו בבית, זה המקום הבטוח. עדיף שהם יפרקו אצלנו בבית, ולא בחוץ, כי זה אומר שיש, זה נקודת אור, כי זה אומר שיש פה איזשהו מקום נוח להתנהג בצורה לא נעימה, כי הם יודעים שזה לא מתאים. ועדיין הם עושים את זה, זה פריקה. אנחנו רק רוצים לדייק את הפריקה הזאת. אוקיי? אז זה משפט מאוד מאוד חזק, ואני רוצה להוסיף למשפט הזה, שאת הנושא של הערך העצמי, שאני מקבל ילדים, ועוד פעם אמרתי לכם שמתוך כל הניסיון שלי, וגם מתוך היגיון, ותראו כתבות, ומה קורה יום יום במדינה שלנו, עכשיו זה כמובן הולך להחמיר, אבל רוב מצבי הגנה עצמית הם לא סכנה. ואז זה אומר שאני צריך איכשהו לתת מענה למצבים שהם לא סכנה. אוקיי? ואז אני שואל שאלה, כדי שילד יוכל להגן על עצמו, מה הוא צריך? ואני אומר לכם חד וחלק, הוא צריך להאמין בעצמו. אם הערך העצמי שלו בריא, יותר גבוה, אבל בריא, אני לא רוצה להגיד גבוה, אני רוצה להגיד בריא, הוא פחות מפרש מצבים כנגדו. הוא יכול לגשת אליהם בצורה יותר מתאימה. הבסיס של הערך העצמי זה כישורי חיים. הבסיס של ההגנה העצמית, זה היכולת ההגנה העצמית, זה כישורי חיים. כי הגנה עצמית זו היכולת שלנו להתמודד. עם מה? עם כל דבר, עם כל דבר. מה זה משנה אם זה, עכשיו ילד בן 3 שבונה מגדל קוביות ונופל לו המגדל, הוא פתאום מתחיל לזרוק ולברות את הקוביות לכל מקום, או עכשיו ילד בכיתה ז' שמשחק כדורגל ומפסיד, ואז הוא מתחיל להתפוצץ על כולם ולברות את הכדור לא יודע לאן. התמודדות עם תסכול וללמוד להפסיד, זה אותו כישור חיים, רק ברמה הרבה יותר גבוהה. אז כישורי החיים, ולא ניכנס כרגע לכל כישורי החיים, או אפילו לא לבסיסיים כרגע, הם התשתית של היכולת להגן על עצמם. אני צריך שילד, כדי שילד יוכל להגן על עצמו, הוא חייב להאמין בעצמו. כדי שהוא יאמין בעצמו, קשה לו לבד, הוא לא יכול לבד. הערך העצמי של ילד מראש נמוך, כי הוא ילד. חייב מבוגר שיאמין. ככה זה עובד. אני, כדי שהוא יאמין לי, אז כמובן שאני צריך להאמין ביכולת שלו, אני צריך להראות לו כמה אכפת לי. אני צריך להוביל אותו. עכשיו אנחנו ההורים, למי יותר אכפת מהילדים? מי? את הילדים שלנו. ברור שהכי אכפת לנו. אנחנו רק
לפעמים צריך לדייק את הדרך. ופה בהקשר של כישורי חיים, אני רוצה לדבר איתכם רגע אחד על אנושיות. כי כל מפגש עם הילדים מכיל כמה אלמנטים מאוד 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 חשובים. וזה לא משנה אם זה הילדים שלי בזמן שלי, או בעבודה של מול הכיתה, או באימון פרטי, או בחוג דוקים, זה לא משנה. במפגש של מבוגר ילד, יש כמה דברים מאוד חשובים שצריכים להתקיים, שצריך לשים לב אליהם. אחד מהם זה הקשר הבין אישי. אני מחפש לבנות אמון. אם הילד שלי לא משתף אותי בדברים, נורא אדומה חבר'ה. נורא אדומה. יכולות להיות לזה הרבה סיבות. בין אם הוא לא רוצה לקבל ביקורת ממני, או עונש ממני, או בין אם הוא לא רוצה להדאיג אותי. יכולות להיות הרבה סיבות, אני לא נכנס לזה. אני כן רוצה לתת לכם דוגמה. חניך שלי היום הוא בצבא, מקסים, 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 מקסים. שהיה בכיתה ז' או ח', הוא הגיע לאימון ואני ראיתי בשפת גוף שלו שיש לו בעיה, קראתי לו הצידה, הוא אמר משהו, אומר לי, ילד, אני מפחד ללכת לבית ספר. אותו למה? הוא אומר, כי יש לי יום הולדת עוד שבוע. זה לא דבר טוב? הוא אומר לי, כן, אבל יש נוהג כזה, שכל מי שיש לו יום הולדת, מרביצים לו. בית ספר בתל אביב, אני לא אגיד את השם. אמרתי לו, אני יכול, אתה רוצה שאני אנסה לעזוב? הוא אומר לי, כן. אמרתי, בסדר, אני אחשוב איך. באותו שבוע, במזל, הייתה לי השתלמות עם מורה לחינוך גופני, ונפגשתי עם המפקח, רועי, בן אדם נשמה. והוא ראה אותי מוטרד, ואם אני לא טועה, הוא פנה אליי ואמר לי, ילד, מה קורה? אמרתי, תקשיב, יש לי חניך, ככה וככה. אומר לי, מה? באותו רגע הוא התקשר למנהל. סיפר לה, כמובן, לא רציתי לתת את השם שלי, היא נכנסה למחרת היום לכל כיתה והכחידה את הדבר הזה. שבוע אחר כך, החניך שלי מגיע, אומר לי, ילד, תודה. עכשיו, למה אני אספר לכם את זה? כי מעבר לזה שזה ממש היה לי מרגש, והנה הצלחה של כל הרעיון של הגנה עצמית, הנה הצלחה. צריך להבין את מדרגת ההתמודדות של הילד. המטרה שלנו שהילדים יתמודדו בעצמם. אבל מה הוא יכול לעשות לבד מול עכשיו, אני לא יודע מה, קבוצות שרוצות להרביץ לו כי זה הנוהג, לעשות לו סמיכה. יש מצבים שמדרגת ההתמודדות לא מתאימה, וצריך כן התערבות של המבוגר. העיקר פה אבל, זה לא היה קורה אם לא היה אמון. אמון, אמון, אמון. כשיש אמון, אז יש לנו את התשתית שישתפו אותנו במה שעובר עלינו. ואז יש לנו יותר יכולת להבין מצב ולקבל החלטות מתאימות. אז מה שצריך להתקיים בכל מפגש, זה הקשר הבין-אישי הזה. זה משהו שצריך לבנות אותו. אני רק אומר, הדרך לזרז את הבנייה הזאת, אם זה לא ילד שלכם, אבל גם אם כן, זה להראות לילד כמה אכפת לי. פשוט להראות כמה אכפת לי ממנו. כמה אני מתחשב. ושוב, זה לא קשור ללשים גבול לילדים, ולאכוף את זה. זה לא קשור, זה בא ביחד. אוקיי? אז אמון. יש את העניין של לתת לילד להיות. To be. המושג הזה to be. שהוא לא צריך להוכיח את עצמו עכשיו. תהיה מי שאתה. היה לי מקרה בכפר ילדים באשדוד, שילדים עוד הפעם קראו להם סרבני טיפול, אבל הקרב מגע הם הסכימו להיכנס, ותקשיבו טוב מה הפאנץ' פה, זה יכולת בחירה. רגע אני אספר לכם את הסיפור, אבל מה זו הגנה עצמית? הגנה עצמית זה בחירה, זה השליטה אצלי, אני בוחר מה אני עושה כדי להגן על עצמי, כדי להתמודד. אם אני לוקח לילד את היכולת הבחירה, אני פוגע בערך. אז יכולת הבחירה, ואגב גם, אם אתם לוקחים את הילדים לחוגים, דברו עם המאמנים, זה לא משנה במה, אם זה חוג דרמה, לא משנה. צריך לוודא שהילד יכול להגיד, אני לא רוצה להשתתף, וזה בסדר.
התפקיד של המבוגר זה לגרום לו לרצות בעצמו ולהביא אותו נכנסה לי ילדה, יושבת בצד, לא מדברת. ואני מההתחלה אמרתי, לא חייבים, מי שלא רוצה, לא חייבים. עכשיו, מפגש אחד, שתיים, שלוש, למזלי, ותבינו את ההומור השחור הזה, נכנסה אחת מהורי הבית, באחד האימונים, והכניסה את הראש מעבר לדלת, ואני בדרך כלל לא רוצה אף אחד איתי, כי אני לא יודע איך המערכות יחסים שלהם, ושאלה, הפריעה לי באימון כזה, בלי רגישות בכלל, ושאלה, איפה רמת השם של העין? איפה היא? והיא ישבה מאחורי הדלת בצד. אז אמרתי, הנה היא פה, יושבת. ואז היא פנתה אליי, אמרה לה, למה את לא מתאמנת? בצורה מאוד ביקורתית. אמרתי לה, סליחה, אני ביקשתי ממנו. זו החלטה שלי, תודה. אז אמרה, סליחה, ויצא. עכשיו, אני לא באמת ביקשתי, אני שיקרתי, אוקיי? הרגשתי צורך לגונן עליה, כי ראיתי את הסיטואציה בצורה אחרת מההורי בית. אני לא יודע מה היה קודם, כן? לא נכנס לזה. אבל זה עזר לי לבנות את האמון, כי בעצם הראיתי כמה אכפת לי. המטרה שלי בסופו של דבר הייתה שתתאמן, ואז ניגשתי אליה, באימון, עוד אימון ועוד אימון, כל פעם אני ככה בודק, אולי תרצי בכל זאת, אולי תעזרי לי, אולי תעשי תפקיד כזה, משהו. איזשהו שלב כנראה, נפלתי עליה לא טוב, ואז ניסיתי להזמין אותה להתאמן, והיא צעקה עליי, לא, מאוד מאוד חזק. ואז הסתכלתי עליה ככה, אמרתי, ועוד הפעם, היא הייתה מופתעת, כאילו מאיפה הבאת את התודה הזאת? אמרתי, תודה שאת יודעת להגיד לא. כי לפעמים יותר קשה להגיד לא מאשר לתת מכה. זה כל הקטע. לפעמים, במיוחד לחץ חברתי, קשה, אני רוצה להיות עם קבוצת השווים שלי, ואני יודע שזה לא בסדר, אני מתלבט, וכבר מאוחר מדי, אני כבר בפנים. כי הזמן באירועים של הגנה עצמית, אין זמן. אז אמרתי לה, תודה, והסברתי לה, שהיא אמרה את הלא הזה, ואני מעריך את זה מאוד. וזה בדיוק הרעיון של לתת לה להיות. אני יודע לאן אני רוצה לקחת אותה, אבל אני צריך לטפטף לה את המידע ואת הדרך, כדי שזה יתאים לה למדרגת ההתמודדות. למזלי, בעקבות כנראה האירועים האלה, והזמן שעבר, רכשתי את האמון שלה, והיא כן, התחילה להתאמן. אז להיות מאוד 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 חשוב. חלק מהעניין הזה זה לתת את התחושת שייכות. אחד הדברים, ודיברנו על שיתוף, אחד הדברים הכי קשים, או הכי מסוכנים, זה שבן אדם ירגיש לבד. בן אדם שהוא מרגיש לבד, גומר את החיים שלו הרבה פעמים. ואני רוצה להתייחס לחרם. אני לא יודע אם יצא למישהו מכם לראות חרם בחיים שלו, שאלה. לפני כמה שנים עמדתי עם אמא אחת בחצר בית ספר, בהפסקה, וראינו איך הבן שלה מנסה לשחק עם בני הכיתה, שיחקו אותו מחבוי, 1, 2, 3, כל הדבר הזה. הוא מה זה מנסה? הוא רץ וקורא להם, הוא אוויר בשבילם, הוא לא קיים. אז רואים אותו צוחק וקורא להם, ופתאום הוא עולה ויורד במקבוע, אנחנו עומדים בצד, והאמא שלנו מסתכלת עליי, אומרת לי, מה אני אמורה לעשות? והיא צודקת, כאילו, זה קשה. חרם, זה בדיוק ההפך מתחושת שייכות. זה הבסיס, עוד פעם, זה חלק מאמון, זה חלק מ-to be, מהלהיות. כמבוגרים, אנחנו לא רוצים ליצור תחושה של נפרדות בקטע של התחושה. אז גם אם הבת שלי אומרת לי, אבא, אני רוצה להגיד לך משהו בפרטיות, אז אני לא אגיד לבן שלי, אתה יכול ללכת בבקשה? כי היא רוצה, לא, אנחנו נלך. כי הדברים הקטנים האלה מייצרים תחושה של אני לא שייך, כי מה הוא מבין? הוא באיזה, איך הוא, זה טבעי שהוא ייקח את הדברים בשחור ולבן, בהכללה. אוקיי? אז הנושא הזה של שייכות הוא סופר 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 חשוב. ועכשיו אני רוצה רגע לתת עוד דוגמה, לפני 4 שנים.
היה לנו פגישה, הייתה פגישת מחזור עם היסודי, ובארוחת ערב של לפני שיצאתי לפגישה, שעה קודם, ישבתי ואז פניתי לבת שלי ואמרתי לה, תקשיבי, אני לא יודע אם אני אלך, כי אני חושש לפגוש את הילד הזה, פגעתי בו, במכה למפתח הלב. ואז היא אמרה לי, אבא, אני חושב שאתה צריך ללכת. אז אתה למה? אז היא אמרה לי, שקודם כל מה הוא כבר יעשה לך, אתה מדריך קרב מגע, סבבה, צחקנו. אמרתי לה, בסדר, עזבי רגע את העניין של הפיזיות. רגשית, לא נעים לי. אז היא אמרה, אז תגיד לה, אתה צריך להגיד לו סליחה. אמרתי, הלוואי, אני מאוד רוצה, אני חושב שמגיע לו. ואז היא אומרת לי, אז תתמודד. עכשיו, זה משהו שבור אצלנו בבית של המשפט הזה צריך להתמודד, או אנחנו רוצים להתמודד. צריך, אלא רוצים. ולמה הלכתי, בסוף הוא לא הגיע לפגישת מחזור, אז לא משנה, אבל למה אני אומר לכם את זה? כי השיתוף של מה שעובר עלינו בצורה מותאמת, לילדים, מאוד מאוד חשוב, זה האנושיות, זה להראות שגם אנחנו עוברים דברים. זה חלק מללמד כישורי חיים. אנחנו לא מושלמים, אבל כן יש לנו יכולת התמודדות. גם כשקשה, אנחנו מתמודדים. הילדים לא תמיד רואים את זה, ואנחנו רוצים להציף את זה רגע אחד למעלה, ושוב, סביר להניח שהייתי הולך גם בלי לדבר איתה על זה. אבל היה חשוב לי לשמוע את הדעה שלה, היה חשוב לי לדעת איך היא חושבת, כדי שאני אכיר את הבת שלי גם יותר טוב. אז השייכות זה חלק בלתי נפרד ממפגש, כולנו בגובה העיניים. זה לא משנה שאני ההורה, או אני המדריך, או המורה. זה לא משנה. כולנו שווים כבני אדם. אגב, אם שאלתם את עצמכם למה יושבים או עומדים בכיתה בשיעור, לא, זאת אומרת, שורה אחת ליד השנייה, השני, אחת ליד השנייה, כי כולנו שווים, אף אחד לא עומד לפני מישהו, אף אחד לא יותר טוב. זה בדיוק המסר, ואני אישית מאוד מאוד מקפיד על זה. זה יותר חשוב מהאגרוף שנלמד, או מהשחרור, או ההגנה. זה המסרים הערכיים, אנחנו כולנו שווים, אבל כולנו שונים. וזה גם משהו שאנחנו גם. אז כדי שילד יוכל להגן על עצמו, הוא צריך להאמין בעצמו. ואמרנו שצריכים להתקיים בכל מפגש בנושא של שייכות, ולתת לו להיות, והאמון, הקשר הבין אישי בינינו. יש עוד שני דברים בכל מפגש שצריכים להתקיים. אחד זה היכולת שלי להתמודד עם מצבים דליקים, ושתיים, זו דוגמה אישית. היה לי מקרה, מצבים דליקים, שוב, אותו כפר נוער, ילדים ונוער באשדוד, היה ילד מאוד גדול וחזק, וכבד משקל, וילד אחר קטנצ'יק, ומאוד חד, מאוד חריף, אינטליגנציה ורבלית מטורפת, מאוד איש מכירות מלידה כזה, אבל הוא משתמש בזה בצורה שלילית כדי להנמיך את האחרים, ואני ניסיתי לדבר והוא הפריע, ואז הילד הגדול ניגש אליו ואמר לו, די כבר, תהיה בשקט, אתה לא רוצה, תצא, תן לנו להקשיב, רוצים להתאמן. אז הילד הקטן לחש לו, הוא כאילו הסתובב אליו ונתן לחישה, הוא אמר לו תצא החוצה, אז הילד הקטן אמר לו לפחות אני יכול לעבור בדלת. באותו רגע הילד הגדול כאילו נהיה בן אדם אחר, העיניים, המבט השתנה. אני ראיתי מה עומד לקרות, כולם היו בשוק, קבוצה של איזה 15 ילדים, והיותר צעיר מסתכל עליי, אני אומר לו מה אתה מסתכל, תתחיל לרוץ. הגדול קם, התחיל לרדוף אחריו, פרצו מהדלת והתחילו להקיף, ואני אחרי שניהם, את הכפר. ובאיזשהו שלב הגדול לא הצליח לתפוס אותו, והוא ואז כשהוא העט, נגעתי לו בכתף, מאחור, ואמרתי לו בשם, אמרתי לו, אני מבקש שלא תעשה את זה. והכי רגוע שיכולתי, הוא הסתובב אליי עם דמעות, הוא אומר לי, אלעד, זה לא פייר. שצוחקים לו על המשקל, וכולנו יכולים להבין את זה.
אומר לי, אלעד, זה לא פייר. אמרתי לו, אני מסכים איתך, נכון. עכשיו, לא המשכתי שם, זה לא היה הזמן, טיימינג. רק ביקשתי שלא. באותו רגע הצעיר התקרב וניסה להתנצל. הוא אמר, מה יש לך? צוחקים איתך, קח בקלות. הוא הדליק אותו, הם עשו עוד סיבוב, ואז בסיבוב השני הוא הסתובב אליו, בא, לחץ לי את היד ואמר לו, אלעד, שיהיה לך שמח, זה היה לפני סוכות, והלך לחדר שלו. היכולת להתמודד עם מצבים דליקים מאוד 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 תלויה באמון שיש לנו עם הילדים, זה לא משנה באיזה גיל. כי ילד שמאבד שליטה, הוא פחות מקבל החלטות, הוא מגיב אימפולסיבי, הוא פחות חושב. ואני יכול להגיד לכם שלא פעם נעמדתי באמצע בין אחד שאיבד שליטה לזה שהוא רוצה להרביץ לו, ובגלל שהיה אמון טוב, הוא עצר את עצמו. אם היה נכנס בן אדם אחר וצריך שהוא לא מכיר, הוא היה עובר דרכו. האמון הזה, התשתית הזאת שאנחנו בונים עם הילדים, היא קריטית לטיפול במצבים דליקים. וכמובן שאנחנו רוצים לעשות את זה תוך כדי שימוש דוגמה אישית. אם אין דוגמה אישית, אין שום סיכוי שיקשיבו. אלא אם כן מפחדים ממנו, ואנחנו לא רוצים את זה. אנחנו רוצים כבוד שמגיע מתוך הערכה, ולא מתוך פחד. אני רוצה שיעריכו את זה. ולכן, כשאני אוכף גבולות ועדיין מראה כמה אכפת לי, אני בונה את הכבוד הזה שהוא מתוך הערכה. ואז יש יותר סיכוי להרגיע את המצב ולמנוע את ההסלמה. אז ההתמודדות עם מצבים דליקים היא קריטית מאוד, לפעמים גם זה מפיץ אותנו. עכשיו, מה קורה? זה אירוע של הגנה עצמית גם בשבילנו. כי אם אני נדחק עם הגב לקיר, ואני לא יודע מה לעשות במצב מסוים, יש פה אירוע של הגנה עצמית. האויב הכי גדול של הגנה עצמית זה חוסר אונים. חוסר אונים. כשאני לא יודע מה לעשות, אני במצוקה. כשאני יודע מה לעשות, יש לי תוכנית, יש לי איזשהו אלמנט של שליטה. זה בדיוק הרעיון של האזעקות כרגע, העבודה מול ילדים וגם לעצמנו. אם אני יודע, מקרים ותגובות, אני יודע, יש לי ידע, יש אזעקה, אני יודע כמה זמן יש לי, אני יודע איפה אני צריך להיות, לאן להגיע, ואני מתקדם הכי מהר אבל בטיחותי שאני יכול. הופה, אני כבר לא חסר אונים. וזה קריטי, זה קריטי, זה קריטי ביותר, ושימו לב, זה חוזר לעיקרון השלישי של השתמשו בידע לפי הצורך. ידע ספציפי למצבים מסוימים, מאפשר לי שליטה ויכולת בחירה, כדי להגן על עצמי. ככל שהערך העצמי שלי בריא יותר, רמת כישורי החיים שלי טובה, אם זה ויסות, התמודדות עם תסכול, והקבלת האחר בעצם ברמה הבסיסית, תוך אבולוציית כישורי החיים, יש לי יותר יכולת להגן על עצמי. ברמה אני אכניס פה עוד עיקרון שנקרא ציר הזמן. ציר הזמן באירוע, זה נקרא טיימליין. נחלק אותו לשלושה חלקים. יש את ההתראה החושית, יש את ה-pre-fight ויש את ה-fight. fight זה סכנה, זה עבודה פיזית, אין לי ברירה אחרת. ה-pre-fight זה המצב הזה של רגע לפני, זה שלב האגו. הרבה נופלים שם, זה בדיוק הרגישות שהחסרה בתקשורת. ויש לנו את ההתראה החושית. ההתראה החושית זה בדיוק המקום של המודעות הסביבתית, והמודעות העצמית, הערנות, להבין, רגע אחד לקלוט משהו שקרה, ולראות איך אני מתמודד איתו. יש לי זמן, דרון נקרא ציר הזמן, יש לי יותר זמן. המרחק מהסכנה, או מהפוטנציאל סכנה, מאפשר לי יותר זמן. מרחק זה הרבה פעמים נותן יותר זמן. אבל לפעמים זה לא אני בוחר להתקדם, לפעמים הסכנה באה אליי. ואז הזמן הזה נסבר מאוד מאוד מהר. אני יכול להגיד לכם שהייתי בהרבה שנים, אשתי ואני גרנו בתל אביב, ביום שישי או שבת, כל הטיילת של תל אביב מפוצצת אנשים, יש איזה אזור שם שיורדים מהירקון אני חושב, כיוון הכביש של הטיילת, ראינו למעלה וראינו את הכל,
אנחנו באים לרדת במדרגות, אנחנו הולכים יד ביד, ופתאום אני כאילו, באופן רפלקסיבי, עושה לה סיבוב קטן של השורש כף יד באחיזה, שמונעת את התנועה שלה לפנים, ואז, די כבר, מה, אתה מכריז לי, וזה, אמרתי לה, תסתכלי. היא מסתכלת והיא לא רואה. היא אומרת, תסתכלי, את לא רואה מה קורה שם. והיא מסתכלת והיא לא רואה. עד שלא תיארתי לה בדיוק מה קרה, והאירוע שם קצת החמיר, לא קלטה את זה. לא כל, אבל רוב האנשים היו לא יודע, לא קלטו מה קורה סביבם. זה היה לכביש, מעבר חצייה, אנשים חוצים, הרכב גלש פנימה. אחד הולכי הרגל נתן מכה על הכיסא מנוע, הוא נבהל, באופן רפלקסיבי נתן מכה. אני קלטתי את התנועה שלו של המכה, היא איפשהו נתפסה לי בעין. אז התחלתי לצפות באירוע. אנשים, בעצם מה שקרה אחרי שהוא נתן את המכה, הנהג בתוך הרכב, הוא השתגע, הוא כמעט עקר, ענק, כמעט עקר את ההגה מהמקום, אשתו לידו או מישהי לידו וילדים קטנים מאחור, יוצא מהרכב ומתחיל לרדוף אחרי האזרח מסביב לרכב, ואנשים לא רואים. לקח כל כך הרבה זמן, וזה העניין פה, המודעות. האזרח, יאמר לזכותו, היה לו גם נשק, אקדח, והוא אומר לו, אל תתקרב, אני שוטר, והוא לא שולף. אם הוא היה שולף, זה היה נגמר לא טוב. הבן אדם הגיע אליו, תפס אותו, ואמר לו, איזה כללה יפה כזו, נכנס לרכב ונסע. הערנות פה, המודעות הסביבתית, כל חצי שנייה שווה חיים, בטח באירוע אמיתי מסוכן. הרגע אחד שאחד החושים, הראייה, השמיעה, בעיקר הם, ירגישו, יקלטו איזשהו משהו, איזשהו גירוי, והדליקו לנו את הנורה האדומה, את הסימן המחשיד הזה, כדי שנוכל לקבל החלטה מה לעשות. ופה אני רוצה שתזכרו משחק כאן. הבנת מצבים, קבלת החלטות, תגובה מתאימה. כל התורה יושבת על הדבר הזה. אם לא הבנתי את המצב, ההחלטה שאני אקבל לא תהיה מתאימה. התגובה שלי או תהיה גבוהה מדי, אולי אלימה, או תהיה נמוכה מדי, אולי אני אהפוך להיות הקורבן, זה שחוטף. או שהיא לא תהיה קשורה, תלוי באירוע כמובן. לא מדבר רק על אירועי סכנה. הבנת מצבים, קבלת החלטות, תגובה מתאימה. עם ילדים, גם אם הבינו את המצב, גם אם הם קיבלו איזושהי יכולת, איזושהי בחירה מתוך אפשרויות הפתרון שם, לא בטוח שהתגובה שלהם, שרמת הביצוע שלהם, תהיה מספקת והם יצליחו. וזו נקודה חשובה מאוד להבין אותה, שלא תמיד אני מצליח לעשות מה שאני רוצה לעשות. וזה בסדר, זה בסדר, כי אנחנו מאוד מאוד, אני אישית מאוד חושש מאיך ילד יפרש את האירוע. יש אירועים, עוד פעם, הניסיון שלי, שהילד הגיב כל כך טוב, וואו איזו תגובה, והוא בתחושה, הוא לא יצליח להגן על עצמו. הוא לדוגמה את העניין של לברוח. יש הרבה בני נוער, שאם הם בורחים הם חושבים שהם פחדנים. מה יחשבו עליהם? שוב, זה חוזר לערך העצמי קצת. אבל הלקסיקון, צריך לקיים אותו מחדש. אם אני בורח, מצוין, עשיתי הגנה עצמית, אין יותר טוב מזה. בכללי שאנחנו מדברים, כן? אז זה משהו צריך להבין איך הם חושבים. עכשיו כשאנחנו מדברים על הילדים, דיברנו על מפגש, וכשאני מתייחס לאירועים דליקים, אבל לא רק, באמת, בתקשורת שלי מול הילדים, אחד הדברים הקרדינליים, זה הנוסחה לתיווך מצבים. נוסחה לתיווך מצבים. ועליה אני רוצה להתעכב. ואני אומר לכם כבר מראש, הנוסחה הזאת עובדת. עוד פעם, אני לא... זה הכל מהניסיון. אני ראיתי את זה במצבים הכי קיצוניים, ואני אתן לכם דוגמה רגע לפני הנוסחה, שתבינו על הרעיון של דוגמה אישית, באיזה סיבוב הכנסתי את זה מול, היה לפני המון שנים, בחטיבת ביניים ברמלה, חטיבה ניסיונית, שמשם הם יוצאים או לכלא או לרחוב. עבדתי עם כיתת טיפולית של הבית ספר הניסיוני, ולא הצלחתי, מפגש ראשון,
המדריך שלי היה שם, ואני הבנתי שיש בעיה, הגעתי וניסיתי, וראיתי שוואלה, זה לא מה שציפינו, לא הכינו אותנו לזה מראש, ונזרקתי למים, ואני רואה, הם יושבים באולם ספורט על ספסל, איזה 15-20, לא מצליח לדבר. וכל אחד מדברים ביניהם, זה נותן לו סטירה, זה דוחף אותו, ואז לא משנה מה ניסיתי, לא הצלחתי, ואז אמרתי, טוב, אני רגע אעשה שוך תשומת לב, הרמתי את הכל מאוד מאוד חזק, ובצורה מאוד מאוד חזקה אמרתי, מי הגבר יקום ייתן לי סטירה? כולם באותו רגע, ממש, ראש קדימה כזה, אתם מכירים את זה? של הערסים, וכל התשומת לב אליי. ואז אמרתי עוד פעם, מי יקום יבוא ייתן לי סטירה. עכשיו, יודעים שזה שיעור של קרב, אף אחד לא קם. ואז שאלתי מי הכי חזק פה, ראיתי שמסתכלים על איזה מישהו, ופניתי אליו, אמרתי לו, קום, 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 בוא לפה. הוא קם, כי לא בכבוד שלו עכשיו להיות כבוד, הוא נעמד מולי, ואני אומר לו, קדימה, תן סטירה. הוא אומר לי, אבל לא עשית לי כלום. אמרתי לו, ברור, אבל גם ההוא שם, חבר שלך, אין לך בעיה לעשות, כאילו נסתי. תן סטירה. הוא אומר לי, לא נותן. אז אמרתי, תקשיב, אני לא מדווח, זה חלק הכל בסדר, אני עם ידיים מאחורי הגב, אני לא עושה גם הגנה, תן לי סטירה. תקשיבו, הוא דפק לי סטירה, מה זה הטביע לי חותם, שלי דמעה, ובאותו רגע, שוב, אני לא ציפיתי לכזה עוצמה, כן? אבל באותו רגע, הסתכלתי עליו, עכשיו אפשר להתחיל, גש. כולם, כל הקבוצה, לא יוצא מן הכלל. מאותו רגע, עד סוף השנה, כמו חיילים. אני לא ממליץ אף אחד לעשות את זה, ואני לא יודע אם אני אעשה את זה שוב, אבל מה שעשיתי, הראיתי להם שאני לא תמיד צריך להחזיר, שאני יכול לספוג מכה, מעליבה מאוד כמו סתירה, ולא להחזיר, ולא לאבד שליטה, ועדיין לשמור על הביטחון ולהמשיך להתמודד. רכשתי את האמון שלהם ברגע אחד של חוויה, פה היצירתיות בעצם של המודל נכנסת. הדוגמה האישית זה עמוד התווך של הכל מול ילדים, ואני חושב שגם מול מבוגרים, מול כולם זה ככה, הדוגמה האישית. עכשיו, הנוסחה הזאת של תיווך מצבים, שאני מגיע בעמדה של אמון, אתם יודעים מה? גם אני לא מגיע בעמדה של אמון. ליצור אמון, כשילד עכשיו אני רואה מול העיניים שלי, ילד מרביץ לילד אחר, ונגמר האירוע ואני בא ואני מדבר איתו. בדרך כלל רוב האנשים מרימים את זה. זה לא בסדר, כולם רגשיים. וחשוב לי לומר לכם, כי לא כולם מסכימים איתי על זה, וחבל לי. היו מורים שהתווכחו איתי על זה, הבסיס, ההתחלה שלי בנוסחה, זה לתת הכרה ותוקף לרגשות של הילד. אני חוזר ואומר, הרי ההתנהגות שלי לא מגיעה מתוך, היא מגיעה מתוך צורך בהגנה עצמית. אין ספק שהמעשה לא תקין, אני לא מצדיק את המעשה, אבל אני כן יכול לתת הכרה ותוקף לרגשות של הילד. עכשיו, למה זה חשוב? אחד, שוב, צריך להראות לילד שאכפת לי ממנו, שאני רואה אותו, אבל זה גם משרת את המטרה הזאת שהוא לא ירים לי חומה. אתם מכירים את הרמת מסך? אין לי מי לדבר. אם אני מתחיל בהכרה ותוקף, אני לא תוקף אותו, אני מתקף את הרגשות שלו, ואני מכיר בהם. וואלה, כנראה, דוגמה, אני לא יודע, לא ראיתי את האירוע לפני, אני לא יודע מה, אבל אני בטוח שיש לך סיבה טובה, לא סתם עכשיו את מצטער. הופה, מישהו רואה אותי. רגע, נכון, ואז הם נפתחים. שם מגיע החלק השני של הנוסחה של ההכוונה. כי ברור שאני לא מצדיק את המכות שלו, במקרה הזה הספציפי, כן? שבאים לנתח את האירוע. נותן הכרה בתוקף, מכוון אותו, ואז מסיים במשהו טוב, בחיזוק חיובי. זו הנוסחה. ילדים, חבר שלי דיבר איתי פעם,
שני הבנים שלו, שהם היו צעירים מאוד, והוא קילח אותם, פתאום הוא אומר, אלעד, משום מקום פתאום האח הגדול נותן מכה לאח הקטן. איך אני יכול לתת לו הכרה בתוקף? נכון, לפעמים זה נראה בלתי אפשרי, אבל זה בדיוק כמו שאפשר תמיד לתת חיזוק חיובי על משהו, על המאמץ, על ההשקעה, אז אותו דבר פה. אני בטוח שיש לך סיבה, למה עשית מה שעשית, ואז להימנע מהמילה אבל זה יוצא לנו תמיד, אבל בלי המכה. בוא תשתף, בוא ננסה דרך אחרת. אבל כן רגע אחד לתת הכרה ותוקף, והמשפט הזה תופס תמיד, כאילו, כי הוא מראה כמה אכפת. אני בטוח שיש לך אולי סיבה טובה, למה עשית את זה. עכשיו בוא נכוון למעשה, כי זה לא היה מתאים. זה לא היה מתאים. עוד דרך להמחיש את זה, ותראו כמה זה כמו תרופה, הנוסחה הזאת. שוב, לפני, לא זוכר, כמה שנים, שני חניכים שלי שאגב, היום הם מתאמנים באותה קבוצה והם חברים טובים, אז הם היו הבדל של קבוצת גיל אחת. הילד הצעיר, אמרתי לו בוא תנסה, הוא היה מדרגה מתקדם, תנסה לעבוד עם הקבוצה יותר בוגרת, ובאותו אימון הם חיכו מחוץ לדלת של האימון, ואני פתאום שומע צעקות, אני יוצא והילד הצעיר ברח, והילד הגדול יותר מסתכל עליי, ואז יוצא גם בריצה ובורח. ואחת האימהות היסטרית מאוד, מספרת שהילד הצעיר בא לשבת, בהמתנה, והיו נעליים, הילד הגדול על הכיסא, הוא העיף את הנעליים, וישר, הילד הגדול נעלב, תפס את הנעל והתחיל להכות אותו עם הנעל. אין ספק שזה לא תקין, לא זה שהוא זורק לו נעליים, ולא המכות, ברור. עכשיו אני אמרתי, אוקיי, איך אני, שימו לב, זה לא בלייב, זה בדיעבד, וזה בסדר, תמיד אפשר לחזור ולדבר על מה שהיה, וזה חשוב, לפעמים אי אפשר באותו רגע שכולם נסערים, לעשות את העבודה הנכונה, אז חשוב לחזור לזה. אני מתקשר להורה לאמא של הילד, ומשכנע אותה לגרום לו להגיע, שאני רוצה לדבר איתו. וביום אחר זה היה. ואותו דבר עם הילד השני. קבעתי איתם בזמנים נפרדים לעשות שיחה אישית. אני בא לילד הצעיר, ואני אומר לו, תקשיב, נתתי לו לספר לי מה היה, קודם את האירוע, לשני נתתי קודם כל הם, ספרו לי מה היה. אז הוא מספר לי, ואז אמרתי לו, אין ספק שזה לא תקין, חד משמעית, לא צריך להרביץ לך. אתה תבחר, כי הוא לא רצה לחזור לאימונים יותר, אתה תבחר, בחירה שלך אם אתה חוזר לאימונים או לא, אני חושב שזו הזדמנות טובה להתמודד עם קושי. ואני איתך, אתה לא לבד. פעם הבאה שתראה אותו, אני לא יודע מה יהיה. יכול להיות שהוא יסתכל לך בעיניים, והוא רוצה להרביץ לך. יכול להיות שהוא יסתכל לך בעיניים, והוא יגיד לך סליחה. גם יכול להיות שהוא לא יסתכל, לא יודע. אני לא יודע מה יכול להיות. ואני איתך. ואמרתי לו, תחשוב על זה. לשמחתי, הוא רצה לבוא ולנסות. עם הילד השני, המרביץ, גם דיברתי. הוא סיפר לי, וכמו שהוא מספר את הסיפור, הוא אומר לי, אלעד, אני עם הראש למטה כזה, אלעד, אני לא בסדר. אמרתי, אני לא אמרתי שאתה לא בסדר. אני רוצה שאתה תספר לי מה היה, ותן לי להבין. אני רוצה לשמוע אותך. וזה ילד גם יכולות ורבליות מאוד נמוכות. קול שלו, אין לו עוצמת קול, לא שומעים אותו. אני מאוד מבין אותו. ואז אמרתי, טוב, אז אמרת לבד שבאמת זה היה מוזן קצת המכות. ואני יכול להבין שנעלבת, כי למה להתייחס ככה לציוד של מישהו? באתי לו הכרה בתוקף. אבל מה אתה אומר פעם הבאה? מה אתה חושב שאתה צריך לעשות? אז הוא אומר, אני צריך להגיד לו סליחה. אז אמרת, תקשיב, תנסה. אני לא אומר לך להגיד סליחה, זו החלטה שלך. אבל תזכור שיכול להיות שאתה תרצה ולא תצליח, כי אני ידעתי שיש לו קושי בלדבר. אז אולי, אם אתה רוצה, תנסה לפגוש את העיניים שלו, ואז להגיד לו סליחה. אני ידעתי שאם אני לא סליחה והוא לא רואה אותו, הוא לא ישמע אותו. הנדסתי את הסיטואציה, ונתתי הכרה בתוקף לשניהם, ובלי ציפיות. לא אתה צריך. ופשוט אמרת, תנסה, עוד שלא תצליח. לשמחתי, אימון אחרי זה שהאימא של הילד הקטן ליוותה אותו, והיא פותחת את הדלת והיא קופצת ככה אליו, סליחה. ועוד פעם, זה עשה הכי מוכשר שיש, הם נכנסו שניהם לאימון, יושבים אחד ליד השני, והתחילו להתאמן ביחד.
מבחינתי זה אחת החוויות שלי שהוכיחו שאותו אירוע במצבים אחרים, כל אחד הולך לפינה שלו ונהיים אויבים, ואני מכיר הרבה סיפורים כאלה, שנים שהם באותו בית ספר וזה שונא אותו, על אירוע אחד שנתקע ולא טווח. עכשיו, הנוסחה הזאת זה לא רק בין אנשים, אני עושה את זה לעצמי, זה מול הילד על מה שהילד חווה, לתת הכרה ותוקף, לכוון אותו ולתת לסיים במשהו טוב, בחיזוק חיובי. זה קריטי לערך העצמי שלו. כי כשאנחנו מדברים עוד פעם על ילדים, הערך העצמי שלהם באופן טבעי נמוך. ככל שאנחנו נטפח את הערך העצמי, כך רמת היכולת העצמית שלהם תעלה. איך עושים את זה? המון חיזוקים חיוביים. אני ממליץ לכם בחום לקרוא, לראות את הסרטון של ריק לבוי של תיאוריית האסימונים, על ילד שאין לו הרבה אסימונים, ערך עצמי נמוך, הוא לא יעז, הוא לא יעז לנסות, הוא יימנע. מי שיש לו הרבה, לא בא לטעות. אז יש פה ערך מאוד מאוד גדול בנושא הזה של חיזוק חיובי. ילד שטועה, אני אומר לו, וואלה, כל הכבוד על האומץ שלך. באמת. שפו עליך, אני לא יודע אם אני אצליח לעשות בגיל שלך, יפה מאוד. שמח שניסית והתמודדת. גם אם הוא טעה, לצורך העניין. וכמובן, אם יש על משהו טוב, ותמיד יש משהו טוב, כמה שיותר חיזוקים חיוביים. כי גם ככה הם מתמודדים עם קשיים. ילד שמגיע אליי לאימון, אני יודע שעכשיו הוא הגיע עם שקיות של 10 קילו כל יד, הוא קשה לו, אם זה מהבית, או אם זה מהבית ספר, הוא צריך לחייך. זה הרעיון, אם הילד יחייך ויהנה, נוכל ללמד אותם. אם הם לא ייהנו, הם לא ילמדו. איך ללמד, אנחנו רוצים, ופה אני נותן פה איזשהו, שני דברים, לא תכננתי, אבל מאוד מאוד חשוב. יש את הכלל של ה-80-20. 80% חוויה חיובית, צחוק, כיף, התמודדות, חוויית הצלחה. 20% התמודדות. זה היחס. ילד עם ערך עצמי מאוד נמוך, 99-1. שיהנה, וטיפה ניתן לו להתמודד. אנחנו מהנדסים. אמרתי לכם בהתחלה, אנחנו מכירים את הילדים שלנו, לפחות רובנו. יש סיטואציות שאני יודע מה הולך להיות, או אני צופה מספיק, פעמים זה קרה, אני צופה מה הולך להיות. אני יכול להנדס את הסיטואציה, לייצר את החוויות הצלחה הקטנות האלה עם חיזוקים בפנים, כדי לבנות את הערך העצמי ולבנות את האמון, שיקשיב לי יותר. ושוב, אני לא מוותר על הגבולות, גבולות הם מאוד ברורים, ועוד הפעם, לא הרבה גבולות. מספר מצומצם של קווים אדומים, שעליהם אני נוחת. זהו, זה מאוד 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 קריטי. רציתי כן. ה-80-20 הזה, שעוד פעם הוא קו מנחה, כן? אם הילד מאוד, עם ערך עצמי בריא, גם כילד, אפשר לעשות לו 50-50 גם, להתמודד עם יותר קושי. אנחנו רוצים להבין את מדרגת ההתמודדות של הילד. זה שם המשחק. מה נקודת הפתיחה שלו? אנחנו פוגשים אותו, אם זה ילד לא שלי, ובכל מקרה להבין מה מדרגת ההתמודדות שלו. ואז להתאים לו את המדרגה הבאה. וככה אנחנו בעצם מטפחים את הערך העצמי. והכל סביב מה שרלוונטי בחיים שלו. אין לי מה להשיג את דברים שלא רלוונטיים. אני יכול להגיד לכם שהבת שלי הייתה באזור גיל 4. נסענו למערת הנטיפים, ונכנסים לחדר שם שיש איזה סרטון וזה, לפני שנכנסים למערה, ומחשיכים את הכל, ואז היא נבהלה, ואמרה לי, אני מפחדת, אני לא רוצה. אמרתי, בסדר, יצאנו. ניסיתי קצת לשכנע בעדינות, ראיתי שלא הולך, יצאנו, לא חייבת. בדרך חזרה הביתה, אשתי ואני דיברנו על זה שהיא חייבת, אנחנו רוצים שהיא תתמודד, והיא כן תצליח להיכנס למערה. כי אם עכשיו היא מפחדת מזה, וזה יוצאת עם זה, עכשיו אנחנו עזבנו את זה, יכול להיות, לא בטוח, אבל יכול להיות, שעם השנים, יישאר לה איזשהו פחד, ממערות או מחושך, לא יודע.
אז אמרנו, אוקיי, איך אנחנו עושים את זה בצורה כזאת שזה יבוא ממנה. אז אחרי כל מיני שיחות שעשינו, נסענו אחרי זה חודש עוד הפעם, ועוד הפעם, בדיוק באותו מקום, כי היא יזמה כאילו שניסה, היא בחרה תמיד, עוד הפעם, היא לא רוצה להיכנס, ונסענו הביתה, ואז התחלנו, קראנו לה את הספר, טרוף אותי במערה, שמכיר. שאיזה כיף במערה, הוא ישן שם, זה הבית שלו, ומגניב, וזה כאילו בעקיפין של הסיפור. ואז, אחרי זה באמת היא אמרה, אבא, אולי נלך למערת המטיפים, נראה לי דווקא מגניב. והלכנו והיא באמת, היה חשש, התמודדה איתו ונכנסה וניצחה את הפחד. וזה בדיוק העניין. העצמה שווה צריבת חוויות חיוביות. ממש לצרוב את החוויות בבשר. אלה עוגנים